הצהרה מצד שמאל גיא דיין נותן את הכדור לדנין, מגביע ישר לדנין, הוא אמר למורקה. כן, במשחק לקראת סיום, גם הוא בדקה האחרונה מוכן את כל השלושה שחקנים האלה שהגיעו, מלכי הסולר בליגה הלאומית כל המשחקים מתחילים בשעה 4, חוץ מהמשחק הזה? כן, כמובן. טוב, הפועל הרצליה, אולי סוף סוף נראה משהו ממנה. מובילה 2-1 בדקה 83 על כרמיאל צפת. שרזנגר וברקאי כבשו בעת השנה, וזה לא קורה, הוא לא מקבל, הוא גם לא רוצה להגיב על העניין, הוא מסרב להתראיין גם למרות שקבע שבוע שערים וגם הייתה עברית, הוא מנסה ללחוץ הכל לירושלים, שם זהו, לא, זהו סבילנקו, מצד ימין, דיין עכשיו מצפה את הכדור, ודניאל בצד שמאל קצת מהר מדי חיפש את המסירה, הכדור נהדר, מגיע לגיבי בבטחה. ליד עזה עם ניצחון בכורה במשחק, והסגרור הזה, איזה כדור, גם... לא, בחור אוהד ספורט, כמוני וכמוכם. הפנדל הגבולי הזה שנשאר, הוא מסיים משהו במשחק הזה של... למה? שחקן מקצוען, כל הכבוד. שחקן מקצוען, אני חושב שזה שהוא דומה לאלכסיס סנצ'ז מארסנל, הוא דומה לו ברמה מאוד... יכול להיות שהוא לא ברזיל. איזושהי אי-הבנה בין מאיר כהן לגיל תראה את הנמרצות של אבו ראס, איזה קלות, אומר לך את הקלות.
ארבע, נותנים לכם את ההצעות. גם כמובן ארבעה משחקים בלבד. בסוף קלטים, בשלם ביום שלישי. כן, בליגה הלאומית כל המשחקים. אתה יודע מה, כמו שהוא... יכול להיות שהוא לא ברזילה, יכול להיות שהוא כולם גאים. שזה שהוא דומה, אנחנו מוסיף לו עוד כמה נקודות... שוב, אני חושב שזה מה שעוזר לפולושיים לצאת קבל.
הפועל עפולה, אני מניח שהשחקנים שלה יתערו עכשיו בעבירות שלהם, בינתיים עוד עבירה נאצי, יכול להיות שאני יכול להתקדם, אני בא לקרוא שם על סמילנקו ועושה את העבירה. אנחנו קרובים לסיום המחצית הראשונה, אני מניח, עמוס סוארז, שבא לעזור כדור עפר, איזשהו הרחקה של סמיה ויש רק נגיד שלושת המשחקים בליגה הלאומית.